מהן הסיבות להתנגדות לצוואה? בדרך כלל הם חלוקה לא שוויונית של הירושה או נישול מהירושה, ואז היורשים שנושלו יחפשו סיבות להתנגד לצוואה שנכתבה. לעתים הורים מחלקים באופן שווה את הרכוש שהותירו, ולעתים הם בוחרים אחרת ומחלקים את הרכוש באופן שאינו שווה בין האחים. אם כן, מהם העילות שבדין להתנגד? היעדר כשירות. סיבה טובה לביטול צוואה היא להוכיח שהמצווה לא היה כשיר. למשל חולה בדימנציה, עבר אירוע מוחי, אולי מחלת נפש, וכל סיבה אשר בגינה המצווה לא יכול היה לצוות ברצון מלא. השפעה בלתי הוגנת על המצווה. מהי השפעה בלתי הוגנת? לדוגמה, אדם שטיפל רוב הזמן בהורה והיה מאוד קרוב אליו, וההורה היה תלוי בו, גרם לאותו הורה לרשום את כל הרכוש רק על הילד המטפל. נוכחות של יורשת או יורש במעמד עריכת הצוואה. צוואה צריכה להיעשות ללא כפייה או עושק. לכן, כשאדם עורך צוואה וחותם עליה, חשוב מאוד שמי מהיורשים על פי הצוואה לא יהיה נוכח בחדר. בדיני צוואות הכלל החשוב ביותר הוא לקיים את רצון המצווה. לכן, לבית המשפט חשוב מאוד כי רצונו של המת יבוא לידי ביטוי ויעשה הכל על מנת שכך יקרה. על מנת להימנע ממצבים של התנגדות לצוואה, חשוב לערוך את הצוואה לאחר התייעצות עם עורך דין המתמחה בתחום דיני הירושה ולהימנע מטעויות שעלולות לגרום להתנגדויות. רוצים לדעת עוד? מוזמנים להשאיר פרטים ואחזור אליכם.